אני רוצה לפתוח עם חבר הכנסת אלי אבידר, חבר הכנסת אבידר, איתו אנחנו פותחים את השידור הזה. שלום חבר הכנסת אלי אבידר. שלום שלום. איך אתה נערך ללילה ארוך שלפנינו? לא נראה לי שיהיה לילה ארוך, נראה לי דווקא לילה קצר. אבל אני יותר נערך למצב של כל הגוש הזה שנקרא גוש השינוי עם הבוחרים שלו, ואני חושב שהמצב הוא קטסטרופלי. כי היום אנחנו בעצם קוברים את חוק הגבלת שתי קדנציות, בגלל שנפתלי בנט ברח 5 דקות לפני ההצבעה השלישית כדי להצטלם עם הנגזר. ואנחנו ממשיכים להחזף את הבוחרים שלנו, ואני תמיד אומר שבסופו של דבר הם לא יבואו להצביע בבחירות הבאות. מה נגיד להם? אז אתה אומר פה בעצם דברים קשים, אבל אתה אומר אותה... אתה אומר... אבל אתה אומר אותם בסוף נגד עצמך, כי הלא אתה על האצבע שלך ועל מלוא קומתך הגבוהה, אמר אבידר, חלק מהממשלה הזו, חלק מהקואליציה הזו. אין פה שום בעיה. אני רוצה שהממשלה הזאת תחזיק. נלחמתי עליה. אף פעם לא אמרתי שאני אצביע נגד בחיים. אני דווקא נלחם כדי שהיא כן תישאר. אם אני מתרעם זה על השלומיאליות. לא היינו צריכים להגיע לסיטואציה שחברת הכנסת זובי לא מקבלת המינוי ונכנסים לתוך המערבולת הזאת, ולא צריכים להיות בסיטואציה ששבוע הבא יש את מצד הדגלים ומקבלים את המלצת המשטרה שיעברו בשער שכם, שאני לא מבין למה. איזה ריבונות בירושלים אנחנו צריכים שאין לנו? הרי אנחנו יכולים להזרים 30,000 שוטרים לירושלים, אף אחד לא יזוז בירושלים. מי ייקח לנו את הריבונות? מה זה הבדיחה הזאת? אנחנו משחקים ונופלים לכל בור שהאופוזיציה שמה לנו, וגם חלק השמרני אצלנו בקואליציה שם לנו. ואני, הדבר היחידי שאני אומר, אני כבר 9 חודשים אומר, רבותיי, במה אתם מתעסקים? בואו נעביר את 3 ההבטחות הציבור שלנו. ועדת חקירה לצוללות שנדחתה ונדחתה עד שהיינו צריכים לעשות את מה שעשינו. אחרי זה, הגבלת קדנציות וחוק נשם בפלילים. בואו נוציא אותו מהמשחק. רגע, תכף נגיע לתפוח אדמה הלוהט של חוקי הנשם שאתה מתעסק בזה, כך זה מכונה לפחות בתקשורת חוקי הנשם. אני מנסה ככה לזקק למעשה את המשנה שלך, חבר הכנסת אלי אבידר. חבר הכנסת יחסית טרי במשכן, עשה כן קילומטראז' ארוך בפוליטיקה. אתה אומר בעצם, אני all in כאן בתוך הקואליציה הזו. האצבע שלי לא זו שתפיל אותה. אבל אתה בעצם מבכה את מר חוסר ההשפעה אולי, או היעילות של הצדה? לא. א', לא מבכה שום דבר. אני פשוט אומר את הדבר הבא. הייתה לנו הבטחה לבוחרים, לא קיימנו אותה. יש לנו עדיין הזדמנות. החוק היחידי שאפשר להביא הסכמה של המשותפת, זה החוק שנאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה. זה החוק היחידי שאנחנו יכולים להגיע להסכמה. אז אני מבין שהילד שקד מאיימת על בנט שהיא מפרקת את הממשלה. אני מבין שהוא עושה מה שהיא אומרת לו. אבל הדבר, בוא נחשוב רגע על עצמנו. נתנו את רשות הממשלה לצד השמרני בקואליציה. הצד הליברלי, בזמן שלו, היה צריך להעביר את כל החוקים. כי כשזה עובר לצד שלנו, הם יעבירו את החוקים, כי לאף אחד אין אינטרס להפיל בצורה הזאת. עכשיו, 10 חודשים שאמרו לי, חכה, קצת סבלנות, אל תזעזע את הקואליציה, תראה מה אתה זה, אל תגיד, אל תזה. אז הנה חיכיתי, הנה החוכמה הגדולה, ובואו תראה מה נצאנו. היום אנחנו קוברים את חוק שתי קדנציות. אנחנו מדברים על היום בגלל שלמעשה מאז שההצעה הונחה, פגו כמה ימים? פגו, היינו צריכים, היה לנו תקופה, הממשלה משכה את הקריאה השלישית, כי בנט ברח בלילה כדי להצטלם 5 דקות לפני ההצבעה. שזה אומר שאם לא קורה נס, והיום איכשהו מצביעים על זה, זה לא יכול לקרות, כי זה לא מוכן. לא יקרה, כי לא הנחנו את זה, נקודה. חבר הכנסת אבידר, איפה לטעמך הממשלה הזו, החלק כפי שאתה קורא לה, הליברלי בממשלה הזו, שאתה תופס את עצמך בחלק הזה, איפה הם טעו? הם טעו בנאיביות. טעו בחוסר ניסיון פוליטי, טעו בזה שהאמינו לצד השמרני, בזה שאמרו להם חכו קצת, אל תזעזעו, הנה אנחנו משלטים, הרי רבותיי, זה לא פיזיקה קוונטית. גם לנתניהו הייתה קואליציה של 61, ודוד אמסלם ונגוסה הוציאו לו את הנשמה כל יום. עכשיו, יש לך קואליציה של 61 מהודקת, קודם כל תעביר את ההתחייבויות שלך לציבור, כי עכשיו אתה תבוא, ומה תגיד להם? מה תגיד לציבור הזה? אני חייב לומר שלי לפחות הרושם שאני מקבל זה שאתה למעשה בתחילת הדרך ניסית להיות הנודניק, נקרא במרכאות, שייתן את כובד המשקל
לצד הנכון מבחינתך בממשלה, או אם ננסה את זה להיות תשובת המשקל רגע של נגיד ניר אור בחוק האלה, של בואו תחזיק אותי, רגע, ברשותך אתה תכף תגדיר את זה איך שאתה רוצה, אבל מה שבעיקר משמעותי לי שנראה שאתה קצת נרפה, כלומר אולי הרמת ידיים, הנה אני כבר בתוך העסק הזה, לא עבדתם נכון, לא הקשבתם לי, אין מה לעשות. בוא תראה, א', אני לא נרפה, אני בוודאי לא כמו ניר אורבך, כי א', אני לא שוחט שום דבר, לא מבקש תפקידים, זה לא מעניין אותי, אותי מעניין דבר אחד. הייתי... לא, חייב לומר שאני לא אומר את זה בפן השלילי, כלומר, אני מנצל את כוחי כדי להשפיע. אני מנצל את כוחי כדי שהגוש הזה יעמוד בהתחייבות של הבוחרים. עכשיו, אני אומר את הדבר הפשוט. הממשלה הזאת לא קמה סתם. הממשלה הזאת קמה בזכות המחאה. עכשיו, מחאה ששנה וחצי ברחובות, אנשים שעזבו את החיים שלהם, רבו עם המשפחות שלהם, רבו עם חברים, כולם שילמו מחיר. בשביל מה? היו שלוש בקשות מהפוליטיקאים לעשות. ועדת חקירה לצלות, שאגב, עד לרגע זה לא התחילה לעבוד, מכל מיני בעיות טכניות. דבר שני, חוק הגבלת קדנציות, וחוק שנאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה. עכשיו, איפה פה הבעיה? מה שמטריד אותי ומעצבן אותי יותר נכון, שאנחנו בעצם בסיטואציה שבבחירות הבאות, אנחנו לא, אם אנחנו לא מצליחים להעביר את זה, בבחירות הבאות, אנחנו עוד פעם חוזרים לאותו מעגל, כן ביבי, לא ביבי. יכולנו לקדם את המדינה קדימה, אבל אנחנו לא עושים את זה. והסיפור של אמון הציבור הוא דבר שהוא סופר קריטי. סופר קריטי שאנחנו פגענו באמון הציבור, וזה החשש הגדול שאנשים פשוט לא יבואו להצביע. זה חשש משמעותי. אני רוצה טיפה לאתגר את האמירה הזאת. אתה בעצם אומר, אנשים נתנו בעצמם, יצאו לרחובות שנה וחצי, כדי ששלטונו של נתניהו לא יחזור, ובסוף, בגלל שלא עשינו כלום, המצב חוזר. אולי בעצם הציבור שעומד מאחוריכם, שהצביע עליכם, ששמח בחינונה של הממשלה הזו, מסתפק בזה שביבי לא בשלטון. והמוטיבציה, המוטיבציה האזרחית, הפוליטית שלו, לא באמת מופנית ונלקחת לטובת השפעה משמעותית של ערכי שמאל, של ערכים ליברליים. אולי פשוט אנשים הסתפקו בזה, אין ביבי. כיום כאן לידינו לשכת ראש הממשלה, בנימין נתניהו לא נמצא שם. אולי לא הצליחו ליצוק תוכן חדש, וזו הבעיה, ופחות הפורמליזציה של החוקים. שאלה מצוינת, אבל אני כן רוצה להגיד את הדבר הבא. בבחירות, כאשר יהיו הבחירות הבאות והם יגיעו באיזשהו שלב, אתה צריך לדאוג שהצד שלך יצביע. לא רק שהצד השני ישתכנע, כי לא תמיד אתה מצליח לשכנע, אבל שהצד שלך יצביע. ואנחנו נמצאים בסיטואציה שיש כמות של אנשים, זה אומנם לא רוב המחנה. יש כאלה שקמים בבוקר ואומרים, נתניהו לא בלשכת רועם, זה בסדר, אני לא רוצה לחשוב מה יהיה בעוד שבוע. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה בעוד בבחירות הבאות. הדבר המשמעותי זה עם אותה קבוצה של מאות אלפים שמסתובבת עם כאבי בטן, וזה לא רק הדבר הזה. אני רוצה להזכיר לך, כשאני הייתי שר בממשלה, אחד ההישגים הכי גדולים, אפשר לקרוא לזה הישג, שמנעתי את הכנסת השב"כ לטלפונים. שחשבתי שזה דבר הזוי, שאנחנו נלחמנו על הנושא הזה של אסור לתת להיכנס לחירות של האזרח שלא לצורך, והממשלה הזאת כן העבירה את זה. ובגלל אותו פיצוץ שהיה בישיבת הממשלה, הם משכו את זה חזרה. אבל כן צריך להגיד את הדבר הבא. רוב הציבור בצדק מרוצה מהממשלה הזאת, גם אני מרוצה מהממשלה הזאת, כשאני רואה שנתניהו לא נמצא שם, ובאמת שאין לי געגועים לאמיר אוחנה. אין לי געגועים לאמיר אוחנה בתור שר בט"פ. שאלה אחרונה, חבר הכנסת אלי אבידר, ביום שאחרי, בנימין נתניהו איננו בזירה הפוליטית, מהו פרויקט חייך, אלי אבידר? פרויקט חיי מתחילת 2020 הוא דבר אחד שנקרא 2030. מה צריך לעשות במדינת ישראל 10 שנים מאז תחילת 2020 כדי שב-2030 המדינה הזאת תהיה מדינת מופת, ושהדבר הבסיס המרכזי שעליה מדינה כזאת, מדינה יהודית ודמוקרטית, יכולה להסתמך, זה מוסר. שהמוסר יהיה שם חלק מרכזי, שתואר המידות לא יהיה דבר שנצטרך להעיף מישהו, אלא שזה דבר שיהיה בעד, כדי שכולנו נהיה בעד הדבר הזה שנקרא תואר המידות. אז חלום חיי קודם כל לשמור על הקואליציה הזאת, להעביר את חוק נשם בפלילים, להוציא אותו מהמשחק, כדי שבבחירות הבאות לא נחזור להתעסק איתו, כי המדינה הזאת צריכה להתעורר. חבר הכנסת אלי אבידר, 2030 זהו הפרויקט ביום שלאחר ביבי. תודה, אנחנו נשוחח, אנחנו שמחים תמיד לערך אותך בדמוקרטי-טיווי. תודה רבה. תודה רבה.